סרן ווסים מחמוד, סגן מפקד פלוגה ושבעה מלוחמיו נפלו לפנות בוקר במהלך התקפה על תל סולטן שברפיח. בשעות הבוקר המוקדמות, עם השלמה של ההתקפה על החלק הצפון מערבי של השכונה, כוחות חיל רגלים, שריון והנדסה מחטיבה 401 נכנסו בשיירות רכבי קרב משוריינים למרחב על מנת להתייצב בקווי המגע. לפי המידע שבידינו, בשלב זה, באחד הכלים ההנדסיים בשיירה, עירה פיצוץ עז שנגרם ככל הנראה מאמצעי חבלה שהוטמן במרחב או כתוצאה מירי של טיל נגד טנקים. בתוך הכלי המשוריין היו 8 הלוחמים שנהרגו.
אל תיתנו לאיש להסיט אתכם מהעובדה הפשוטה והברורה. על אף המחיר הכבד והמטלטל, עלינו לדבוק במטרות המלחמה. השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של חמאס, השבת כל חטופינו, וידעו שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל, והשבת תושבינו בבטחה לבתיהם, הן בצפון והן בדרום.